יוון יום אחד. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. בוקר טוב! מסעיה. עכשיו 10 בבוקר, גם בישראל וגם ביוון, כי בכלל אין ג'טלג, כאילו, לא. אין הפרשי שעות. אז כשהגענו לכאן השעה הייתה איזה 10:30 בלילה, והייתי כבר עייפה, אז הלכתי לישון וקמתי עם אנרגיות חדשות. אז הגענו לווילה המשפחתית שלנו, ווואי, תקשיבו, מהמם כאן ברמות, אני אראה לכם בהמשך. שלום לך! הגענו לכאן עם נהג מונית סופר חמוד, הוא לימד אותנו יוונית, אז אני יודעת עכשיו כמה מילים. והיום אנחנו נתחיל את החופשה המשפחתית שלנו, אני מה זה מתרגשת. אז אני הולכת לצלם לכם כאן כמה ולוגים מיוון, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו איזה נוף מושלם. האמת שזה קצת מזכיר לי את ישראל. וכמו שאתם רואים, אנחנו ליטרלי נמצאים על צוק, שזה ממש גבוה. הפחד גבעים שלי נכנס לקבוצה. ההורים שלי היו עכשיו בסופר כאן ועשו כמה קניות. זמן לארוחת בוקר. אומייגאד, הסלביות, יעל וסיוון. אימא, אני מעריצה שלהן. החלק הזה עמוק, אומייגד. זה כבר יותר גבוה מהגובה שלי. יאללה, אני נכנסת לגמרי. 3, 4, ו... וואו, קר! רפונזל, תורידי את שיערך. או, וואו, גרל, וואו, איזה שיער. אז אם אתם צופים בסרטון הזה, תרשמו לערוץ של מיכל. כאן, כאן, כאן וכאן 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 וכאן. זרקי. וואו, גרייט. יאללה, תפסי. כן, המשימה. יאללה, כמה שיותר מהר, ו... אוי, לא. אוי, לא. לא, זה עמוקים, כי זה הרי. יפה. תראו את זה, אמא. I got it. יאה. ניצחתי. פתחו כאן שולחן. זה צ'יפס באיזה טעם? זאתר. זאתר? תתבי, תגידי מה זה. זאתר, זאתר. וואו, איזה טעם מיוחד. זה מזכיר קצת פיתה עם זאתר. יש כאן ספרים על יוון, ואנחנו עכשיו קוראות מה רשום כאן. יש כאן כל מיני המלצות לכל מיני מקומות ששווה ללכת אליהם. בעיקרון, היום אנחנו פשוט נהיה כאן, בווילה, בפנן, ועכשיו יעל וסיוון, אז הן מתכננות את שער השבוע. כל הכבוד להן שבונות לנו את הלוז, כי בלעדיהן לא יודעת מה היינו עושים. זמן לנשנש. אני הולכת לנסות את המילקי היווני, ככה נראה המילקי שלהם, מאוד גדול. אני יותר אוהבת את הקצפת. מה אתם יותר אוהבים מהמילקי, את הקצפת או את השוקולד? אז אני קצת מבואסת שיש יותר שוקולד מקצפת, אבל לא נורא. היי, לבלוג. אינבלו שהתעוררה, סוף סוף. וואי, כבר השעה 12 בצהריים, שתבינו כמה זמן היא ישנה, גרל. בואו ננסה את זה. וואו, הקצפת שלהם טיפה יותר רכה, נוזלית, לא יודעת איך להגדיר את זה. ויש לזה פחות טעם. כאילו, הקצפת שלנו הרבה יותר טעימה, זה פחות מתוק. שוקולד! שוקולד! אתה אמרת, שוקולד? שוקולד! אומייגאד, איך אני חולה על הקטע הזה מבוב ספוג. מי שמכיר יודע. זה די דומה לשוקולד של המילקי שלנו. מאחד עד עשר אני אדרג את זה 8. ועכשיו אני אנסה שתייה, זה בטעם לימון. זה כאילו שתייה מוגזת, לימונדה. מזכיר פנטה, רק לא בטעם של תפוזים. זה חמוד, זה מתוק כזה בקטנה, טיפה חמצמץ. וואלה, מאחד עד עשר מדרגת 7. יאללה, תכניסי אותה למים! תכניסי אותה! אני הדור שלך. סימן...
שלוש, שתיים, אחת, אקשן. היי חברים, רציתי לדבר איתכם היום על בטיחות בבריכה. חשוב לי להגיד שאנחנו בחופשות הרבה, כן, כן. אני תמיד להזין, להקשיב, להסתכל וליהנות, אז שתהיה חופשה נעימה לכולם. עד כאן המערכון היומי. ממש פמלה אנדרסון. זרקת עליי בבית ג'סח שלך. אני בגד ים אדום, זה ממש כזה, איך קוראים לזה? בייוואץ, שיש להם בגדי ים אדומים. לסדרה האמריקאית הזאת. נו, שומרי המפרץ משהו. שומרי המפרץ? לא זוכרת. בסרט משהו. קיצר, מי שזוכר שיגיד לנו. תראייני את אימא. מה הכנת? היא הכינה כלים במדיה. מקרוני דג עם שמפיניון, בצל סגול. פסטה? כאן פריס. איזה יפה. זה לא חלבי. זה פרווה. ויש גם סלט שאימא שלנו הכינה, נכון? כמו הטיקטוקרים האלה, אימא. יש גם סלט? יש לך משהו לומר? איזה סלט. לא, היא אפילו הכניסה לו אוכמניות. ופה יש לנו אבוקדו, שעוד מעט יהיו בשלים. תודה רבה. כל הכבוד לאימא שהבשלנית שלנו. שתהיה לנו שנת קלוריות ריקות. ארוחת צהריים! בתיאבון! השעה כבר עוד מעט 6 בערב. ליטרלי כל היום היינו בבריכה, אז די, נמאס. אני כבר אחרי מקלחת וחפיפה. חשבתי למה לא לעשות לכם סיור וילה, כי אני מאוד אוהבת לראות סיורי בית וכאלה. אז בואו נעשה את זה. אז זאת הכניסה, ואז נוסעים כאן, ובום, מגיעים לוילה וליעל המאממת. זה הרכב ששכרנו, הוא יכול להכיל את כל המשפחה שלי, אנחנו סך הכל 6 אנשים, שאלו 4 האחיות החמודות שלי, אהם, וההורים שלי, וככה הווילה נראית מבחוץ, וממש מהצד הזה אפשר לראות את הנוף, וממש מולנו, אז כמו שאתם רואים יש ים מהמם בטירוף, אז כאן ממשיכים, ובצד הזה יש בעצם את הבריכה, באמת הייתי באלם כשראיתי שיש כאן בריכה, כאילו לא חשבתי. יש כאן כזה, אתם יודעים, כיסאות ישיבה, ולשחק עם הכדורים, ואימאלה שאני לא אפול, ואז יהיה פדיחה. וכאן גם אפשר לשכב, וכאן יש בעצם גם שולחן ישיבה עם כיסאות, וגם יש כאן טבון, אין לי מושג אם נפעיל אותו, אבל אולי נכין פיצות, נראה מה יהיה. וכאן, מה זה? מנגל? איזה קול. מקווה שיצא לנו להשתמש בכל החלק הזה, וממש כאן אפשר לראות את 2 האחיות החמודות שלי, אינבל וסיוון מתאמנות להן, כל הכבוד! גם כשהן בחול, הן עושות כושר, סופר חשוב. אז זה בעצם כל הבחוץ, כאילו כל האזור של החצר, וכאן יש כאן מטלים של כביסה שאפשר לכבס, לסלוט. אם אנחנו ממשיכים לכאן, לא חושבת שהייתי פה. אוקיי, זה מחזיר אותי לנקודת ההתחלה, ליעלו שהמתוקה. אז עכשיו אנחנו ניכנס לווילה, אני אראה לכם את הבפנים. טאן טאן. מי שראה MTV פעם, כשהייתי ילדה קטנה, אז תמיד רציתי להגיד את המשפט הבא. Welcome to my crib! למרות שזה לא באמת הקריב שלי, אבל נזרום. זאת הייתה פעם סדרה ב-MTV, שכאילו ילדים סופר עשירים מראים את הבית שלהם, כאילו של ההורים שלהם, כי הם גרים אצלהם, ותמיד ממש אהבתי לראות את זה. זה היה ממש מעניין לראות כזה איך נראה בית של עשירים, ותמיד הם היו מראים בתים, מה זה מטורפים, אני הייתי אומרת, אימאלה, הלוואי עליי. יום אחד אני אולי אצליח להגשים את החלום. אז ככה וילה ביוון נראית, כמו שאתם רואים, העיצוב יווני, שאני מאוד אוהבת את זה. אז כאן הכניסה, ונתחיל מהמטבח. יש לנו כאן את המקרר, במקפיא יש רק קרח, כמו שאתם יודעים, עשינו קניות בסופר, אז די מלא, אכלנו המון בינתיים. מעניין אם התמונה הזאת מיוון. בכל מקרה, אז כאן יש גם אוכל, ויש כאן מיקרוגל, וטוסטר, והאזור של המטבח די קטן, אז יש לנו כאן את הפח, ואת התנור, נראה די חדש, ואת הגז, שהכנו כאן מקודם כל מיני מאכלים, ויש לנו כמובן כיור, וכלים, וליטרלי הייתי בהלם כשפתחתי, זה מלא, יש כאן כלים. הכלים שלהם מה זה יפים, תראו. אני מה זה אוהבת את העיצוב, כל הירוק הזה, התכלת.
הטורקיז, גם פה, וואו. וגם במגירות, כאן יש ממש דברי ניקיון, ככה שנוכל לחיות כאילו זה הבית שלנו, נוכל לנקות. וגם כאן יש סכום. שתבינו שזה דברים שאנחנו לא הבאנו, אלו דברים שהיו כאן בתוך הווילה, וזה בעצם מיועד למי שנמצא כאן ורוצה להשתמש בזה. כמובן צריך לשמור על הכל, לא לשבור שום דבר. ויש כאן קומקום ומכשיר קפה, מדיח כזה קטנצ'יק, שכמו שאתם רואים כבר השתמשנו בו, הדחנו את הכלים, שזה סופר מועיל בטיול, ואפשר גם לחבס. המכונת כביסה גם נראית ממש חדשה, וואי, אולי אני אקנה כזאת. סיימנו עם המטבח, ואנחנו עוברים לסלון. אז כל החלק הזה זה הסלון. הסלון ענקי, כמו שאתם רואים, יש כאן גם את הספה הזאת. אגב, העיצוב הזה סופר מזכיר לי את הבתים של הסבים והסבתות שלי, זיכרונם לברכה. כאילו כל הפרחים והתמונות האלו. כאן יש את הטלוויזיה, יש בזה גם נטפליקס ויוטיוב. ויש כאן כיסא לילדים קטנים. וכאן יש בעצם את כל השולחן אוכל עם הכיסאות. וכאן גם יש אזור עם ספות, מאוד צבעוני הייתי אומרת. יש גם מזגן בכל חדר שמתי לב, כי יש פה וי-פיי. זאת תמונה מוזרה קצת. חמודי דודי, וכאן יש אח שמן הסתם שלא נשתמש, כי חם. אני מה זה אהפה על העיצוב היווני הזה, תקשיבו. הם כאילו ממש תקועים לתוך האח. אי אפשר להזיז אותם אפילו. וואו. ועברנו למרפסת, בוא נצא החוצה. אז זאת המרפסת, אפשר לשבת, לאכול, הנערף. וכמו שאתם רואים, זה מוביל אותנו ישר לבריכה. זה ליטרלי פה, מעל יש חדרים. אז יאללה, בוא ניכנס כבר לחדרים. אז בקומה הראשונה יש את החדר שלי ושל ענבל, שהוא נמצא ממש כאן, טן טנו. זה גם נראה לי החדר הכי קטן מכל הווילה. אז זאת המיטה של ענבל, וזאת המיטה שלי. יש לנו מיטות נפרדות, ויש כאן חלון שממש אפשר לראות את הכניסה של הבית, ולכל אחת יש ארונית, ויש כאן גם מראה, שלום שלום, וגם ארון. בפנים יש סמיכות, ואפשר גם לגעץ, וממש ממול, אז יש לנו את החדר מקלחת ושירותים שלנו, שזה של ענבל ושלי. אז יש כאן את הפחון, שירותים, מקלחון, קיור, ויאללה, בוא נעלה לקומה למעלה. שלמעלה גם יש את החדרים של כל שאר המשפחה, אז יש כאן מדרגות. לעלות בזהירות. טן טן טן, האמת, הרבה מדרגות. סתם לא, בקטנה בטירוף. אז כאן זה החדר של ההורים שלי. אז יש להם כאן את הארון, וכאן את החדר מקלחת. ובעיקרון יש להם, כמו שאתם רואים, אותו דבר כמו מה שלנו יש, רק שלהם יש מקלחון כזה, שגם יש להם מקום ישיבה. מגניב, חשמלי, אפשר להוריד, להנמיך. וכאן זאת המיטה שלהם. כמו שאתם רואים, החדר הזה קצת יותר גדול. וכאן, אז יש מרפסת, שהיא די גדולה, אני חייבת להגיד. וכמו שאתם רואים, אפשר לראות מכאן את הנוף של הבריכה, ונוף של וילות אחרות. אגב, כל מה שאתם רואים כאן, כל הבתים ששם ושם, זה גם וילות. שלום, איזה יפה, וואו. ואנחנו ממשיכים. כאן יש שולחן ומראה, וכאן יש להם עוד מרפסת. הנוף שכאן זה האמת די אותו נוף. יש כאן גם כיסאות ישיבה. זה הנוף של מקודם, וגם כאן אפשר לראות את הבריכה. בקיצור, הכל מוביל לאותו נוף. והמרפסת של ההורים שלי קרובה למרפסת של האחיות של יעל וסיוון. ככה שהם יכולים לשבת ביחד ולדבר אחד עם השני. אני לא מקנה, אני מפרגנת. טוב, אולי קצת מקנה, אבל לא באמת אכפת לי בתכלס. וכאן זה החדר של יעל וסיוון. אז שלום לך. אז כאן יש את החדר מקלחת שלהן, תשימו לב שיש להן ג'קוזי! לדעתי זה הכי שווה מכל החדרי מקלחת שעד עכשיו ראינו. סידרתן כאן מה זה יפה! וגם הכיור שלהן קצת יותר גדול משלנו. מגניב, זה תהנו! כאן יש להן גם ארון, ויש לנו כאן את המיטות שלהן. בצד הזה גם יש שולחן עם מרעוש. ויש להן גם שתי מרפסות, המרפסת הראשונה
הריצוף, מה זה יפה, אני חייבת להגיד, הוא כזה מאוד עתיק. וזאת המרפסת, שכאן אפשר לראות את זה. יעל מדברת בטלפון. כמו שהראיתי לכם, זה ממש ליד המרפסת של אמא ואבא. גם כאן יש כיסאות. ויש עוד מרפסת. זאת המרפסת השנייה. אני אלחש. אני לא רוצה להפריע ליעל. המרפסת הזאת ענקית, נראה לי הכי גדולה מכולן. ואפשר לראות מכאן את האוטו ואת הנוף הרגיל. סיוונוש! איזה יפה היא מלא. אני עושה לכם ASMR. וזהו בעיקרון. החדר שלהן בערך בגודל של החדר של אמא ואבא, וזהו, סיימנו. יאללה, עכשיו נרד למטה. האמת אני שמחה שאני לא למעלה, כי אני שונאת לעלות במדרגות. למרות שזה אחלה כושר. אז יאללה, אני אלך להחליף בגדים, כי עכשיו אנחנו הולכים למסעדוש. יאללה, let's go! נוסעים! עדכון, השעה עכשיו 10:30 בלילה. בסוף הלכנו לכמה מסעדות, וכל מסעדה שהלכנו אליה, אז אמרו לנו, שומעים, צריך להזמין מקום מראש. ופשוט לא מצאנו מסעדה שכאילו לא צריך להזמין אליה מקומות. מסקנה, כנראה שביוון צריך להזמין מקומות מראש. נדע לפעם הבאה. בסוף פשוט אכלנו כאן, בווילה. ממש השקענו בלוקים וזה עניינים, לא נורא, נמחזר את הלוקים למחר. אגב, לא ספונסר, לא שמונסר, אנחנו שילמנו על הכל, אבל פשוט יש לי הרגשה שאנשים ישאלו אותי על הווילה ואם שווה ללכת לכאן או לא. אז בינתיים החוויה סופר טובה. לווילה הזאת קוראים ג'וקסטה, אם אי פעם תרצו להיות כאן. זה נמצא בחניה שבקריטים שביוון, והמחיר שלה האמת ממש משתלם. כמובן כל אחד ומה שהוא מגדיר כמשתלם. זה עלה 5,000 שקל לשבוע, כל הווילה לשישה אנשים. וואלה שווה. מתארת לעצמי שיש עוד דילים יותר שווים מזה, אבל מה אכפת לי, אני מרוצה. טוב, יאללה, הלכתי לישון. ביוש.